אז מה, הם לא קלטו שזה הפוך נכון בכלל? מה, שמין מקרון שמאלה? לא, שזה לא משנה מה, הפוך, תזה נסביך על זה הפוך. אני מדבר ברצינות, כל דבר שהם כתבו אני אסביך למה זה שקר ורע... רגע, לא, אני מדבר על העיקרון. רגע, אבל בנוסף לזה יש מלא ספרים בעולם חכמים. כל תרבות שקיימת את אותו כמות זמן, יש לה את אותו כמות דברי חוכמה. תראה המדע ב-300 שנה כמה דברי חוכמה הוא הביא. אתה מצליח שיש 3,000 שנה כמה דברים חכמים הוא יביא. כל דבר שקיים מ-X זמן מביא לך מצטבר. לא, השאלה מה הייתה השאלה, אדוני? לא משנה, הוא מדבר על הגישה הכללית, אני מניח, לא? כן. אז מה השאלה? השאלה היא, אם אנחנו מזהים חוכמה, נגיד, ספר מסוים, לא משנה מה הסיבה שיש שם, לא משנה, אני כתב איזה ואיך. למה הגישה היא של זלזול, בכל אופן, בעיני החלק מהשונים? אתה שואל שאלה אחרת. בוא נעשה גם, מה השאלה בדיוק? מה שהבנת בסוף זאת הייתה השאלה, שחייכת את השאלה שלך. למה אתה מזלזל, זה השאלה. כי ככה בא לי, זהו, מה היה שלך? ראית את זה פשוט. הפעם ראשונה שאתה עונה ככה. פעם ראשונה שאתה שומע אותי עונה ככה. נכון, שאלתי לך. השאלה שלי שאני שואל באמת... אני אסביר לך למה, כי הם, אני אסביר לך למה בהם אני אזלזל יותר מהמש... קודם כל באמת, המשוגע בבית משוגעים יש הרבה יותר חוכמה מאשר בחזל. באמת, אני כוכרי הכלל חווה את המציאות. אתה מזלזל במשוגעים בבית משוגעים, אני לא מזלזל, בעיניים הרבה יותר חכמים. השכל שלהם הוא כל כך גבוה שהוא נראה כמו שיגעון, בסדר? אבל אני אסביר לך למה על המשוגע אני לא טורח להגיד שהוא משוגע, ועל חזל אני טורח להגיד שהוא משוגע. כי הם קליפה יותר חזקה. כשאני אומר את זה, אני לא מתכוון לזה בצחוק, מתכוון ברצינות. כי המשוגע... כשהוא אומר משהו, אתה תוכו אכל קליפתו זרק. אתה שמעת מה הוא אמר. הוא אומר, הנה, הבנתי מזה, זה עצה וזהו. אתה אבל לא נאחז בו. אתה לא חושב שהשכל שלו זה תכלית הכל. אתה לא חושב שהמכוון זה השגת שכלו של המשוגע. אתה מבין שהשכלו של המשוגע הוא רק התנוצצות של השכל השורשי. לעומת זאת חז"ל, התורה, כל הדברים האלה, זה לא עוד ספר ברמה החברתית, זה לא עוד ספר. זה ספר שאנשים חושבים שזה תכלית הכל. אם תצליח להבין את זה ואת זה, השגת את הכל. ולכן, על הפרינציפ, אני אומר להפוך, זה יותר גרוע מהכל. כדי שהוא יבדוק, ואז הוא יראה שזה כמו הכל. זה לא יותר גרוע מהכל, זה כמו הכל. אבל בגלל שהוא ממש נאחז בזה, לכן אני אומר לו, זה יותר גרוע מהכל. כדי שזה יעורר אצלו את הספק, כדי שהוא יבדוק ויראה שזה כמו הכל. ואז הוא יגיע למכוון שהוא אחר, מחוץ לכל. הבנת? הזלזול הוא בגאווה. הוא לא זלזול במשפט, כי בכל משפט יש משהו חכם. הזלזול הוא בגאווה שמייחסים לזה, זה אמר חז"ל. בדאווים שעושים סביב זה. אתה גם הרבה משתמש בציטוטים... אני משתמש בכל ציטוטים שלו. לא, אני רק אומר, פשוט אני רוצה לסדר לעצמי. לא, בסדר, אתה שואל, אתה עכשיו אומר על נושא אחר. אתה אומר, למה אני משתמש בציטוטים, נגיד? כן. זה רק לצורך המחשה, זה כמו שפת הדיבור, קודם נביא לך דוגמה משולחן, נביא לך דוגמה, משהו שאתה מכיר, זה הכל רק בשביל הדוגמה. אם עכשיו על ידינו משוגע, לא אומר דברים, אני אומר לך רק מה שהוא אמר, זה רק לצורך את הדיבור. אם נגיד עכשיו היינו רואים פה סרט, הייתם מכירים את רק מה שהוא אמר בסרט, כמו שזה אמר פה, לפי ההקשר. אם אנחנו מדברים על, נגיד שאני אומר לך, נגיד עולם האצילות, עולם זה, באמת אכפת לי מה שאמרו שם, זה לא מעניין, רק שהוא מכיר את עולם המושגים הזה. אז אני אומר לו, נכון ששם אתה מכיר את המושג מאציל ונאצל, תדמיין שזה ככה. זה לא מעבר לכך, יש מבחינתי, הוא 4 עולמות, יש 40 עולמות, זה לא משנה. רק לצורך ההמחשה, אם הוא אומר 40 עולמות, הייתי אומר לו 4, הייתי אומר לו דוגמה על 40 עולמות. זה כמו רבי נחמן, יש לו קטע רציני, שהוא תמיד לוקח איזה משהו, אז הוא אומר לך, נגיד הוא מביא לך זה, ואז הוא אומר, וזה בחינת שבעת הקנים של המנורה. כי זה וזה וזה זה ושבעה. עכשיו אם הוא היה רוצה, ונגיד השישה, אומר לך, וזה בחינת השישה, זה בחינת החמישה, וזה בחינת ה-37. מביא לך, זה לא בעיה, הוא יכול פעם אחת... סתם, לפי ההקשר. מה שאתה רוצה, הוא מביא לך ציטוט, אומר לך, וזה בחינת קרטלית הזה התכלית. אתה יכול להגיד לך, זה בחינת האין תכלית. שאין תכלית זה ככה. יכול להגיד לך הפוך, זה לא משנה, זה סתם שפת הדיבור. יש לרבי נחמן דבר מאוד קיצוני בספר לקוטים, שהוא אומר, אלה מעשה בני ישראל, כתוב במדרש פליאה, משהו כזה, בעקבות שכתוב באלה אלוהיך ישראל, לכן... הם עכשיו באלה מעשה בני ישראל. כאילו, בגלל שהם בני ישראל חטאו בחטא העגל, לכן הם נדדו במדבר. עכשיו רבי נחמן מפרש את זה בשני פירושים הפוכים בשכל. פעם אחת הוא מפרש לך את זה
על ידי שאתה נודד, אתה מתקן את חטא העגל. פעם אחת, פעם שנייה הוא מפרש לך את זה, אתה יודע למה אתה נודד? רק בגלל שאתה חוטא בחטא העגל, כי אם לא היית חוטא, לא היית נודד. אז רגע, פעם אחת הוא מסביר לך שבן אדם שהולך ממקום למקום, זה בכלל מתקן את הפגם אמונה. פעם שני הוא מסביר לך, אתה יודע למה אתה הולך ממקום למקום? כי יש לך פגם אמונה. והוא הסביר את זה לאותו טקסט. פעם אחת הוא אומר, אתה יודע, אם אתה חוטא בחטא העגל, בפגם האמונה, אתה יודע מה התיקון שלך? שתלך ממקום למקום. פעם שנייה הוא אומר, הפוך. אתה יודע לך שכל פעם שאתה הולך ממקום למקום, אתה חוטא בחטא העגל. זה החטא עצמו. זה עצמו חטא, אתה יודע, רק בגלל שיש בתוכך את חטא העגל, רק בגלל זה אתה הולך. כי אם לא היה בך חטא העגל, לא היית הולך בכלל. והוא הסביר את שני פירושים עם שכל הפוך, על הטקסט. הוא מלא פעמים אומר, זה נגיד, הוא רוצה כל לבושים, זה צורות של שלוש אהבות, שבת, שין, בת, זה שלוש, הוא יכול להביא לך את זה לשניים, תרתי מוחין, שני מוחין, הוא יכול להביא לך את זה שלוש אבות שהם מוחין, הוא יכול להביא לך את זה על ארבע קצוות שהם מוחין, יכול להביא לך את זה חמש חומשי תורה שהם זה, יכול להביא לך שש, שבע. זה רק צורות של אותו דבר, זה צורות שונות להגיד את אותו דבר, זה לא... זה, עכשיו, זה הבנת, עכשיו לגבי הזלזול, אתה הבנת את הנקודה? הזלזול הוא פשוט לעזור למעיין המבקש האמת האמיתי לברר את האמת. לא לאחז. כי האחיזה יותר חזקה. בן אדם אוחז, יש לך שני עצים במדבר. אבל אחד אוחז יותר בעץ הזה. אז אתה צריך למען את העץ הזאת החזק. זה הכל. זה לא מעין פרסונלי איתם. זה גם כל דבר אחר. אם הייתי אצל נוצרים, אז הייתי אומר לו, הייתי כל היום מכסח את ישו. הנה, וזה שטות, וזה שטות. כי הוא מאמין בישו. זה לא משנה, זה רק להסביר לו, צא מהאחיזה, תפסיק לקחת את זה כטופ לבל. נבין? ובפרט, ובפרט, שיש, ובפרט, עכשיו, זה סיבה עכשיו, למה דווקא לזלזל בהם? לא אומר, תשובה ראשונה, כי נחזים בהם יותר. מה ההוכחה שזה כל כך גרוע? שעובדה כבר 3,000 שנה נחזים בהם, בקונצפט. זה קונצפט כל כך גרוע שכבר 3,000 שנה נחזים בו. מה זה אומר גרוע? הכוונה היא שהוא מאוד קרוב לאמת. כשהוא מאוד קרוב לאמת, אז הוא יותר גרוע מהשקר. כי השקר, אתה יודע שהוא שקר. אבל זה די דומה לאמת. כי אני אומר שיש אלוהים אחד, גם אומרים אחד. די דומה. אבל בגלל שזה לא הדבר האמיתי, זה הרבה יותר גרוע. כי כשיש לך משהו מזויף, הרבה יותר קשה לך לעזוב אותו. תבין? כי לכן זה שורד כל כך הרבה זמן. כי זה שקר כל כך גדול. הוא כאילו לקח את כל הטקטיקות של האמת, שינה אותם קצת, שזה שקר, ועכשיו זה, ואתה יודע, זה כאילו כמעט אותו דבר, אבל זה לא האמת. רבי נחמן אומר, יש פלטין של מלך ופלטין של עבד. מה זה פלטין? ארמון. לכלפי חוץ זה נראה אותו דבר. אותו דבר. אם משרתים וזה וזה, אבל אחד זה עבד ואחד זה מלך. ואתה לא יכול לדעת. בסיפור על עבדת בת המלך, הבת המלך, לאיפה חטפו אותה? לארמון של מלך. ומה שמסופר, שהמשנה למלך, ראה את בת המלך, הוא כזה שכב בפינה, ופתאום היו מביאים מישהי. וזה הייתה בת המלך, והיה שם אוכל וזה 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 וזה. הבת המלך אמרה לו, המקום הזה הוא לא טוב. למרות שזה מלך, מה אכפת לכם אם את נמצאת בה? עכשיו התחתנו איתך, מה אכפת לכם אם נמצאת בבית, בבית, בבית מלך של אבא שלך או בבית מלך השני? לא, זה גם מלך, אותו דבר, אבל לא אמת. זה בלב, אתה מרגיש שזה לא הדבר. זה סיבה נוספת למה זה שרד. שרד כל כך הרבה זמן, כי זה שקר מאוד גדול. כי יש בו מלא היבטים של אמת. כל פעם, עוד, כאילו, כל פעם, כאילו, לוקחים את הטקטיקה של האמת ומלבישים את זה לשקר. תבין, כאילו, מכסים על איזה שקר מאוד פנימי, אוקיי? לכן, בבית משוגעים, מי יוצא אחרון? מי שורד הכי הרבה זמן? מי שהכי משוגע. אם עכשיו מביאים פסיכולוגיה, אתה בא לבית משוגעים, מי שורד הכי אחרון? לא הכי חכם. אתה יכול להגיד, זה שהשיגעון שלו הוא כל כך חכם, הוא ישרוד הכי אחרון. כי השיגעון שלו מאוד עמוק, הוא מאוד פנימי, לכן הוא שרד אחרון, אבל עדיין משוגע. עכשיו, דבר נוסף שיש בעיה עוד ספציפית בסיפור של היהדות, זה שהם לוקחים את הקרדיט שהם הראשונים. אז מי שלוקח את הקרדיט שהוא הראשון, מגיע שגם ישימו אותו. מי שאומר, הוא אומר, אני לוקח את הקרדיט על כל הדתות שבעולם, אז אם כבר משמיצים את הדתות, צריך להשמיץ אותו, כי הוא הראשון. הוא אמר שהוא הראשון. ודבר נוסף, כי גם בתכלס כולם מבוססים עליו. כי אם נוכיח שהתורה לא נכונה, אז גם האסלאם לא נכון, גם הנצרות לא נכון, גם... כאילו הכל נפל במכה. ואם נשמיעים נוכיח שאלוהים לא קיים, אז בכלל הפלנו את הכל. תמיד תוקפים את השורש ואז הכל נופל. ו...
ויש עוד דבר שממש ממש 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 גרוע ביהדות שאין בשאר המקומות, זה האיסור לשאול שאלות מסוימות. והשקר עוד יותר גדול זה שאומרים לך שתשאל את כל השאלות. אתה בא לסמינר, תשאל, תשאל, ברור תשאל, מה, וידעת היום, צריך לשאול. תשאל, מעודדים אותך לשאול. בסוף אתה שואל את השאלה, אומר לך, תקשיב, זה רק המקובלים יודעים. זה רק הוא יודע, זה אתה צריך ללמוד 40 שנה שס, זה תבוא לישיבה 3 שנים. זה לא, והוא משקר את עצמו אותו רב, כי הוא לא באמת יודע את התשובה. אבל זה שקר עוד יותר גדול, כי הוא נותן לך לשאול את הכל, ומסתיר ממך דבר אחד. זה כמו הגנב, שהשוטרים באו לחפש, ואז אמר, תחפש, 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 וכשהם הגיעו אליו, הוא אמר, עזוב, זה לא שם, מה? אז הוא אומר, נכון, מה? הוא כל היום עוזר לי לחפש, זה בדיוק יהיה שם, הוא עוזר לי לחפש, וזה בדיוק היה שם. אתה מבין? כאילו אומרים לך, מה שאתה רוצה? וזה, כי זה אלוהים, כי הוא טוב, כי הוא תלתיב, כי בעולם הבא, יש מלא תיאוריות, ומלא שאלות, ומלא תשובות. אבל השאלה הבסיסית, איך יכול להיות? איך נוצר הרצון? מה זה? למה זה? זה אין תשובה. אתה מבין? אז הוא, וזה התרמית. כי הוא לא אומר, בוא נפתח את כל השאלות. כאילו, הוא נותן לך מלא תשובות, אבל כל התשובות מבוססות על שום דבר, על רוח. ועוד עשרים עליך לשאול, ומי ששואל, אין לך חלק לעולם הבא, ואסור מוצלם לך לדרוש, אה? אל תחקור, אל תדרוש מניסיון. אל תדרוש, ונוח לא שלא בא לעולם, ואסור לך לקרוא, ואסור לך לחשוב, ואסור לך זה. מה קרה? מה הלחץ? בהמון שיטות שאני מכיר, גם ברפואה, גם ב... לא. אל תשמיץ את הרפואה. במדע אין דבר שאסור לך לשאול. לא, רגע, רגע. ואני אחגד עוד דבר, אני... יש אקסיומות במדע. לא נכון. יש אקסיומות במדע. אבל אני אסביר את ההבדל הגדול, שזה מישהו פעם הסביר, אני שמעתי את הרעיון הזה פעם מישהו, וזה לא נכון. מה ההבדל הגדול, נגיד מה אומרים, הדת אומרת, תראה, כולם כבר 3,000 שנה מסכימים איתנו. מה, כולם טעו? אבל המדע, תראה, זה טיפשים, הם כל יומיים מחליפים את השיטה שלהם. עכשיו, זה אומר שמה שהמדע מסכים, אז הוא יותר צודק. לא שאני חושב שהמדע צודק, אבל אם יש לך שתי שיטות, שאחת כולם מסכימים, והשנייה כל יום כולם מחליפים בדעתם, אבל אף על פי כן הם מסכימים על משהו, אז מה שהם מסכימים כנראה שיותר חזק ממה שכל אלה מסכימים. למה? הקונספט הוא הפוך. במדע, הרעיון הוא שכל אחד יותר חכם ממי שקדם לו. אתה יותר חכם ממי שקדם לו, כי יש לך את המידע של הקודם. אתה בונה עליו, אתה יודע, היום אנחנו יודעים מה שאין לפנינו, לא ידעו. מה שהמלד קטן יודע בפיזיקה, גדולה פיזיקה לפני 100 שנה, לא ידעו את זה. אתה יודע, ואתה מתפתח וכו' וכו', ומעודדים אותך להוכיח שהקודם לא צדק. ישלמו לך כסף, תהיה הכי מפורסם בעולם אם תצליח להוכיח שהוא הקודם טעה. כולם מעודדים אותך להוכיח שרק תחשוף את השקר. זה קונספט. אז אם כולם מסכימים בקונספט כזה, זה אומר משהו. לעומת זאת, נגיד בקטע של הדת זה הפוך. הראשון הוא בראש הפירמידה. עכשיו, אותך מעודדים לתרץ למה הוא צודק. אם חס וחלילה תערער עליו, ואתה כבר מראש אומרים לך, אתה פחות ממנו, ואתה לא תבין אותו. והוא זה, ואתה זה. מורידים, מורידים, ואתה אסור לך לשאול אותו רק על הלבוש שלו. ואסור לך לשאול מי אמר שזה נכון, צריך לשאול איך זה נכון. זה מבחינת המערכת שעובד. אז כמערכת שחיים... אבל זה מתי הסכמת, חושבים ככה נעימה? רגע, שנייה, שנייה. אז כאשר בא לי מערכת אחת, ששלושת אלפים שנה בנויה בקונספט אחד, שכל הזמן אומרים לך שהוא יותר חכם, וזה אסור לך לשאול, ורק, ואם תצליח להגיד שהוא טעה, יוציא אותך להורג. ואם תגיד שהוא צדק, יפריחו למלך. אז זה לא מעבדה לבירור האמת. לכאורה כך זה נראה, אבל בכל זאת, כמו אני נחזור כמה עשר דקות לפני, אמרת שהמקום הזה, זה הביקורת על צורת ההתנהלות בין בני אדם, אבל תכלס הספרים... שהיא זו שעושה את האוטפוט של הספרים. שנייה, אבל עדיין הסכמת, או בכל אופן כך הבנתי אותך, שהספרים יש להם האוטפוט של כמעט, דיוק כמעט אבסולוטי. לא, זה לא נכון, אני הגזמתי, אני תקשיב. אז לכן אני שואל. אפשר לקחת גם את היהדות ולחלק אותה לשני חלקים, לחלקים העיוניים שלה, על השגת האלוהות, ולכל שאר החלקים שלה. עכשיו, בכל שאר החלקים, יש לך מלא ספרי חוכמה של העולם, בסדר? רוב הטקסטים האלה, גם נגיד שאומרים חוכמת חזל וזה, הדברים האלה, נגיד שהם חכמים, אבל הם היו ידועים באותה תקופה, אצל היוונים, אצל אלה. אז אספו, אז במקרה התרבות הזאת נשמרה, אז מה שהוא שמע מהיווני ההוא, הוא הכניס לספר שלו, אז אמרו זה הוא אמר, אבל זה לא אמרו, הוא שמע את זה מהשכן שלו, אוקיי? עכשיו, כשאני אומר קרוב לאמת, הכוונה קרוב לאמת ברמה העיונית, על אחדות האל, על הנושאים האלה, שהם נושאים מאוד דקים, כמו שהוא לפני כמה דקות, הוא אומר, הוא עכשיו אמר, ישוע בן נון.
יהושע בן נון אמר, מה אמר? אמר, הוא אומר, תקשיב, הבנתי, הוא אומר, כל מה שאמרת זה נכון, הבנתי שזה הכל צורות זה זה, אבל זה הכל צורות של יש. איך הגעת לזה שזה אין? עכשיו, עכשיו הוא, אם הוא לא יתיושב פה, הוא יכול ללכת עכשיו המון זמן, עם שכל מאוד גדול, מאוד גדול, ואפילו לתת הרצאות, ולהסביר שזה הכל מהות אחת, וזה מאוד גדול, אבל, אבל זה לא האמת. כי מועל עמיק עוד קצת, כי זה דברים שקשה לחשוב להבין אותם. כי הוא דברים דקים, צריך להתבונן רגע, תבין? כאילו זה דברים, כי עובדה שכולם נפלו בפח. ולומדים את זה עוד פעם, עוד פעם וחוקרים, ועדיין נופלים בפח. אלה שלומדים, כי רובם לא לומדים, אבל אלה שלומדים עובד. אלה שלומדים דרך אגב חצים לא נופלים בפח. חלק, או נופלים בפח אחר, אבל לא כולם נצמדים לפח הזה. אבל אף על פי כן הרעיונות, הם, למה דווקא פה, ברוב הפילוסופיות, פשוט היהדות היא כל כך גדולה, תקשיב, גם אם אתה מדבר על ספר אחד, יהודי, אז הוא פחות גרוע מכל הספרים היהודיים. למה? כי בספרות היהודית יש לך כל כך הרבה רעיונות שכל אחד מגן על השני. אתה כאילו מתמודד פה עם הר של צורות מחשבה. זה לא סתם ספר, נגיד תיקח נגיד ספר, נגיד רק של אריסטו, נגיד. זאת אומרת, טוב, הוא כמה הוא רחוק מהאמת, נגיד הוא רחוק בככה. אבל כשאתה מדבר עם היהדות, אתה לא מדבר עם ספר, כי כל ספר בפני עצמו הוא לא יותר טוב, פחות טוב מאריסטו, נגיד. אבל כשאתה מדבר עם כל היהדות, יש לו שם כל כך הרבה רעיונות, שכל רעיון מגן על רעיון אחר. כאילו זה, אם תגיד לך, תגיד לך, תגיד לך, תגיד לך, תבין? יש לך את כל הווריאציות, ולפי, תשאל פעם איתך, כן. זה לפי המקובלים שאומרים שיש מיטות, זה לפי מקובלים שאומרים שיש מיטות. זה, ואתה לא מבין מה זה זה, ואתה לא מבין מה זה זה, וזה לפי פירוש הסולם, וזה לפי פירוש ההוא. והם מתחילים לסבך אותך ולהמיס עליך מידע וסיפורים ועניינים, בסוף שכחת מה השאלה, ונשארת תקוע בכלא. תבין? אבל, אם אתה בודק מה זה אומר, רגע, מה השורש, מה התכוון, מה פה, מה שם, בסוף אתה קולט את הנקודה. לכן צריך שם, להקות יותר חזק. זה הרעיון. שאלה, כן. אין זה ספר של אמת? וואי, תגיד שאתה מדבר על הספר, ליקוטי מוהר"ן. מי יודע על מה אתה שואל? עוד אין לך, לא. כמה שואל אותך? אז התשובה, בוא תשאל הספר שלי. ספר של אמת? לא. כל ספר הוא לא יכול להיות של אמת, כי הוא לבוש, הוא לא מוחלט, נכון? כן, השאלה אם אפשר... ביחס לכל הספרים שבעולם, הוא ספר של אמת. אוקיי. ומי אמר שזה נכון? מי אמר שהספר הזה הוא יותר אמת מהספר השני? מי אמר שהספר ליקוטי מוהר"ן יותר אמת מספר אחר? אני. מי אמר שמה שאני אומר זה נכון? אתה לא יכול לדעת. אם אתה יודע מה האמת, אתה תבין למה זה יותר נכון מאחרים. ואם לא, אתה לא יכול לדעת. אומר לך את הדברים כאבדם, אין לך שום דרך לדעת שזה יותר אמיתי מאחרים. רק כשתבין מה האמת, אז אתה תראה איך האמת מלובשת פה, ואיך האמת נסתרת באחרים. אתה מוצא לנו אותו פעם את האמת בסרטים מצוירים אפילו. נכון. איך שאם אתה יודע את האמת, אתה יכול למצוא אותו בכל מקום. לא, לא, אבל אף על פי כן, יש טקטיקות. כי כל הספרים, הם מנסים לגרום לך להיאחז ברעיון של הספר. אין שום סופר שהתכוון הפוך לגמרי מכל מה שהוא כתב. אין שום סופר שאנסו אותו לדבר כדי להסביר את מה שהוא אומר. אין שום סופר שכל מילה ומילה שהוא אמר הוא חשב שהוא משקר. אין דבר כזה. כולם, יכול להיות שהוא אומר לך זה משל ונמשל, נגיד הקבלה זה משל ונמשל, אבל הנמשל זה המכוון. זה לא שהנמשל הוא מחוץ לשכל, זה לא שהנמשל הוא מעבר להשגה האנושית. נגיד לך משל ונמשל, אבל הנמשל זה המכוון. עכשיו תשאל מה הנמשל. אבל הספר הזה נגיד ליקוטי מוהר"ן, או נגיד מה שאני כותב, או גם מה שאני אומר, זה הכל שטויות. תבין, זה אין לזה שום קשר, כי ההפך שלו הוא נכון. כי אני נאלץ להגיד לך את הדבר. כי ההפך שלו הוא גם נכון. רק הוא נכון. אם רק הוא נכון. רק הוא נכון. רק ההפך שלו נכון? רק ההפך שלו נכון. אבל גם רק ההפך שלו נכון. אתה לא הבנת? גם רק ההפך. גם ה... אני אקרא לכם ציטוט. נחמד. מה? לא, כי אם תגיד זה גם וגם. שאני אגיד אותך, אז אני אגיד. בסדר, זה גם משהו גדול. עכשיו אני אגיד עוד משפט. מי שחושב, הרבה פעמים שבעיה מתחיל ללמוד, נגיד על הליקוטי מוהר"ן, נגיד ספר שלי וכן, אז מבינים בדרך כלל, מבינים משהו, אוקיי? ואז מבינים, ויש פנימים ופנימים מבינים, אז אתה מגיע לאיזה שלב שאתה לא מבין שום דבר. אתה מתחיל לא להבין שום דבר, אבל אם אתה טיפש, אתה אומר, אני לא מבין שום דבר. אם אתה חכם, אתה מבין למה אתה לא מבין. כי אתה רואה שיש מלא סתירות בספר. כי כל משפט, הרעיון שלו,
סותר את הרעיון ההמשך שלו, אוקיי? ואז הוא אומר שהתחלת להבין. כאילו, אז התחלת קצת להבין. כי רק, כי כל זה זה לבושים שאמורים להוביל אותך להבנת הסתירה שהיא התשובה. כמו שדיברנו בהתחלה, כל השכל שיש נגיד בספר שלי, או בספר של רבי נחמן הזה, או במציאות, זה הכל לבושים שאמורים להוביל אותך לאי הבנה שהיא ההבנה. זאת אומרת, שרק כשאתה מתחיל לא להבין מה מדברים איתך, בגלל שאתה טיפש או לא מרוכז, בגלל שאתה מתחיל לראות סתירות מהותיות, לא סתירות בלבושים. זאת אומרת, טוב, בוא נסביר את זה. לא, מהות העניין היא כזאת, ופה מהות העניין היא מנוגדת. רק אז הוא אומר שהתחלת להבין את הפשט. ואחרי שתתעמק, אז תבין מה התכוונו להגיד לך שבאמת זה אומר ששניהם נכונים. אז זאת הנקודה. וזה יש רק בספר. אני אומר לך, אחרי עשרות פעמים שקראתי אותו, רק אז התחלתי לראות הסתירות. פעם אחת הוא אומר שאפשר להגיע לשלמות שאין שלמות אחריה, פעם אחת הוא אומר שיש מקיפים לאין סוף. אחרי שתגיע לשלמות שאין שלמות אחריה, עכשיו תעלה מדרגה לדרגה. או כל מיני דברים כאלה, שאתה לא אומר, רגע, אנשים לא קולטים. הביטוי מקיפים לאין סוף, פירושו שיש אלוהים שברא את אלוהים. כי אין סוף הוא האלוהים. שרבי נחמן אומר, ומעל האין סוף, המקיפים של האין סוף, מה שמקיף את האין סוף. מה שמקיף, אז זה הוא תחום. כשאתה אומר מקיף את האין סוף, פירושו משהו שגדול מהאין סוף, פירושו גדול מאלוהים. אבל לא מבין, אבל אמרת שזה אין סוף, שהוא ראשון, שהוא הכי סופי. אם הוא אין סופי, זה חשב גדול ממנו. איך אתה יכול להקיף עם שישו אין סופי, אני לא אומר. זה משהו... אז הנה, אתה...